עם תחילת המשבר, דחייה בתשלום המשכנתאות לשלושה חודשים. החודש יפוג פרק הזמן הזה, אבל בנק ישראל כבר הודיע שתתאפשר הקפאה לשלושה חודשים נוספים. לילה טוב לדרור פלדמן, מנהל סקטור המשכנתאות במזרח לפחות. לילה טוב. אז מדברים על התאוששות בשוק הנדל"ן, אתה שותף לאופטימית הזו? תראי, אנחנו נמצאים אחר חודשיים מאוד מאתגרים. בחודש מרץ לקוחות רבים האיצו את תהליך קבלת המשכנתא על מנת להשלים את כל ההליכים ולהשלים את תהליכי הרכישה לפני שהריביות מתחילות לעלות. לאחר מכן ראינו ירידה הדרגתית בכמות הבקשות החדשות, ושסייה היה באזור חג הפסח, אבל לאחר מכן אנחנו רואים עלייה הדרגתית ומתמשכת בכמות הבקשות, ואני חושב שיש לכך מספר סיבות, לעניות דעתי. מצד אחד, הציפייה לירידת מחירים לא מתממשת, מחירי הדיור. מצד שני, לקוחות מתחילים לחזור לשוק העבודה. ומצד שלישי, הביקוש למשכנתאות הוא קשיח במדינת ישראל, כך שאם לא יהיה איזה אירוע בלתי סביר או הרעה במצב הבריאותי, אני חושב שאנחנו בכיוון של חזרה לשגרה. טוב, אתה מדבר על עלייה בבקשות, אבל ראינו דווקא עלייה בריבית. ריבית המשכנתאות, אז תסביר לי בקצרה ממה נובעת העלייה הזו, ואם הריבית לדעתך תעלה או תרד. אכן, נכנסנו למשבר הקורונה שהריבית הייתה בשפל, אחרי מספר חודשים של ירידות. ומה שתפס אותנו זה מצב שבו עליות הגיוס של הבנקים התייקרו בצורה משמעותית כתוצאה מעלייה בתשואות האג"ח, מחד. מצד שני, לקוחות רבים מצאו את עצמם ללא עבודה, כך שהסיכון גם גדל. אז אם לוקחים את שני הפרמטרים הללו, הדבר הביא לעלייה בריבית. עם זאת, כבר בחודש האחרון, לקראת מחצית השנייה של אפריל ולתחילת מאי, אנחנו רואים ירידה בעלויות הגיוס של הבנק, גם הסיכון כבר נראה קצת יותר טוב, והמצב הזה מביא לחזרה לרמות הריביות שהיו טרום האירוע באזור חודש נובמבר. אז שומעים אותנו עכשיו אנשים ששוקלים לבקש משכנתא, אבל חלקם עדיין בחל"ת, או שהיקף העבודה שלהם צומצם. איך אנשים כאלה בשוק עבודה שנפגע יבואו עכשיו לבקש משכנתא? מה תהיה התייחסות כלפיהם? כן, כפי שציינתי, בשלושה שבועות האחרונים אנחנו רואים עלייה משמעותית בכמות הבקשות החדשות. ואחת הסיבות לכך היא העובדה שאנחנו מצליחים לאשר הלוואות, משכנתא חדשות, גם בהסתמך על המצב הקיים. כלומר, לקוחות שמגיעים היום לבנק והם נמצאים בחל"ת, אנחנו בוחנים גם את ההכנסה שלהם טרום החל"ת. ואם ההכנסה הזו היא מספקת, בהחלט יש להם אפשרות לקבל משכנתא גם בימים הללו, כך שיש להם גם אופטימיות לאלה שנמצאים בחל"ת או כאלה שעומדים לצאת מחל"ת. אז כמו שאמרת הקלישה, בנימה אופטימית זו, בהחלט, אנחנו מסיימים. דרור, תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב. טוב, אז סידרנו הקלות במשכנתאות, עכשיו שומעים אותנו עטופים, ובאמת, שאלת מיליון הדולר, מה יקרה במחירי הדיור? אנחנו כבר מזמן ביום שאחרי. ההיצע והביקוש הוא הדבר היחיד שמכתיב מחיר, נקודה, סוף בכל תחום מסחרי. הסוף זה שאנחנו לא רואים עליית מחיר, לצערי הרב, אני חושב שגם עליית מחיר היא משהו שאפשר מאוד לדבר עליו, כי אנחנו מרגישים את הביקושים. כל הפער הזה של החודשיים שאי אפשר להיפגש עם אנשים יימחק מהר מאוד במלאים, ואז יתחיל עוד יותר אנשים, אנחנו נרגיש את הכסף שנשפך לתוך השוק שאין לו איך להציע. מחיר משתכן כן או לא, כל מיני כאלה הרפתקאות מעניינות שיצאו בדרך, גם הם הוודאות שלהם היא כזאת או אחרת, ולכן לצערי הרב אני חושב שהמחיר צפוי לעלות. ומי שמחפש לקנות דירה, לדעתי כדאי לעשות את זה ומותר מוקדם. אפילו אתמול, את שותפה נורא שאת... שותפה למה שהוא אומר, כי אני חושבת שבאמת מי שמחפש את זה עכשיו, עוד באווירת הרגע אחרי, אבל לגמרי אחרי, אנחנו אפשר, מי שרוצה לתפוס את הרגע של ההזדמנות ובאמת להרגיש שהוא מצא משהו... יש הזדמנות, אנשים אומרים לא... יש רגע הזדמנות, אני חושבת שאנחנו בסופו של דבר, הפער הוא... אנחנו מאוד מאוד נדביק ונמשיך לעלות איתו. אחת הבעיות שאנחנו מזהים בתקופה הזאת זה עצירה מוחלטת של מכרזי רמ"י. בעצם המכרזים שאמורים להניע את הגלגל, שנכנסות עוד יחידות דיור למעגל של כולן, פשוט נעצרו למספר חודשים. ובמצב שבו ההיצע כל כך מדלדל בדיליי של חודשים, אין ספק שהדבר הזה יתבטא בשוק שוק שלא פוגש את עצמו. ירידות מחירים הרי לא קורות במצבים כאלה, דווקא להפך. תודה רבה, רוני, עופר ואבישי. ועכשיו אני רוצה לחזור לרגע לעדי נגר. עדי, אולי, כמו ששמענו, זה דווקא הזמן
כן לקנות, כל עוד השוק מלא בהזדמנויות והקלות? כן, מירב, אין ספק שאחת מהמשימות הגדולות של חברות הבנייה לארץ היא להחזיר את הקונים לעניינים. הנה למשל, קבוצת חג'אג' נותנת מה שנקרא סעיף יציאה, כלומר, בעצם היא מאפשרת לקונה לבטל את החוזה במקרה של יציאה לחל"ת, במקרה של פיטורים. חברות אחרות כמו שפיר או פרי נדל"ן מאפשרות לשלם סכום קטן יחסית בזמן החתימה על העסקה ולהשאיר את רוב התשלום למועד האכלוס. בחלק מהפרויקטים נוכל לקבל גם הנחות גדולות או הטבות בשווי של עשרות אלפי שקלים, למשל קבוצת לוינשטיין שמציעה גינה בשווי עשרות אלפי שקלים למי שירכוש בית פרטי ביוקנעם, או חברת אביסרור שמעניקה הנחה של ממש של 100,000 שקלים. גם חברת האורה מציעה בחולון הנחה של יותר מ-200,000 שקלים. בקיצור, רק לבוא ולקנות. רק לבוא, עדי, תודה רבה. ואם אתם רוצים לקרוא על עוד הטבות והנחות של חברות הנדל"ן, אתם מוזמנים להיכנס למתחם הקומה ה-12 במאקו. עכשיו נגיד לילה טוב לנעמה לייזר, שעוד מעט נציץ בעזרת חיל הבתים של כמה מהכוכבים הכי מפורסמים בארץ, שגם הם כמו...